החופש הגדול, כתבה ריקי זקן. חופש קופצני, דופק על חלוני, חופש צבעוני. חופש בחוץ, חופש בא לרוץ. לשיר עם השמש, לצעוד על חול זהוב, לאסוף צדפים לרוב. גדול החופש, החופש גדול, לא חיכיתי יותר מכל. חופש גדול שמח, על כל גל קולח, דואה מעל סירות, בלי ספרים ומחברות. רק אותיות כתובות על חול, וגל גדול, מגיע למחוק הכל, רק לספור עד 10 ולצלול. ועם הראש בתוך המים, לספור בלב עד 22 ולקפוץ גבוה לשמיים. גדול החופש, החופש גדול, לא חיכיתי יותר מכל.